תודה רבה, תודה לאורחים, תודה ליוסי שיזם, נכון יוסי? מגיע לך כל הקרדיט, את האירוע המעניין הזה, והוא לא אמר לכם, אבל יהיה לו אירוע המשך בשני לפברואר. And I want to thank the ambassador. I will speak in Hebrew, but I put a slide in English so you can follow it. החלטתי להביא את הצוואה, the original will of Alfred Nobel, because that, אנחנו מתבססים על כך, הנה אתם רואים זה בכתב ידו, זה מתוך האתר של פרס נובל שיש בו המון אינפורמציה שימושית, וכל הדברים שאני אגיד עכשיו מבוססים על חומר שמצאתי באתר, אז זה לא שהמצאתי את זה, אבל חשבתי שזאת הזדמנות להתייחס לרקע של פרסי נובל, שכידוע התחילו באמת עם הצוואה המפורסמת הזאת. אז חלוקת פרס נובל השנה היא באמת אירוע מיוחד לנו כישראלים, לנו כנשים, וגם לי כחגית. אני את עדה יונת מכירה הרבה מאוד שנים, ומאז שאני מכירה אותה, בכל אחת מהרבה ההרצאות שאני נותנת, אני תמיד אומרת, ואתם תראו שעדה יונת תקבל פרס נובל, וזו התחייבות מטעמי, אז תרמתי לזה אולי באמירה הזאת, אבל בשבילי זו הייתה שמחה גדולה, והשנה התחילה ברגל ימין. אני חושבת שלא תמיד יש קורלציה מלאה בין פרסים למצוינות, לפעמים יש אחרי זה פוליטיקה, ובפגישה הבאה עדה בטח תספר על כך, כי היא אוהבת לספר, וגם על השותפים שלה לפרס, אבל לגבי עדה אין ספק. אז היום אנחנו עוסקים בחלק השני של פרס נובל, ואני אגיד כמה מילים ברשותכם, באמת על הרקע לפרס, המטרות שלו ואיך זה מתקשר אליהם. אז אני לא אקריא את הצוואה במלואה, אני יכולה קצת להגדיל אם אתם רוצים לקרוא בעצמכם, אבל יש כמה דברים בעיניי שחשובים וצריכים מדי פעם לחזור למקורות ולראות מה הבסיס שבשבילו בעצם הפרס קיים. אז קודם כל, אם נסתכל בשורה הזאת, בעצם הפרס מחולק, והמטרה שלו, כפי שסימנתי כאן, ל-benefit of mankind. כלומר, בעצם רוצים לשפוט את זכאי הפרס לגבי benefit. עכשיו, איך מתרגמים benefit לעברית? זה לא תועלת. זה לא תועלת, זה בין תועלת לרווחה. וזה מעניין, כי למשל, איזה תועלת יש בספרות, כן? זה לא בהכרח תועלת, לכן זה יותר נרחב מזה. תרומה, זה גם, מה לעשות, קשה לתרגם, אין מילה במילה, אולי יעשו פרס נובל לתרגום בשביל איך לעשות מילה במילה בכל אז זה דבר אחד שאנחנו צריכים לזכור, הפרס הוא לא על הברקות, לא על מקוריות, אלא בעצם נבחן מזווית הראייה של מה זה מועיל למין האנושי, ואני מוכרחה להגיד שקראתי את הטקסט די בעיון, וכאן השתמשו במילה mankind, שיש לו גוון מגדרי, לעומת זה בהמשך, נובל שהוא כתב את הצוואה שלו, הוא היה מאוד רגיש לעניין הזה, ובכל מקום הוא כתב person, כן? ולא man או woman, אבל כפי שאתם רואים בהמשך, הוא מדבר על זה שיחולקו חמישה פרסים, אני מניחה שאתם יודעים שמדובר על חמישה, ופרס נובל בכלכלה הצטרף מאוחר יותר, מדובר על כימיה, על פיזיקה, על מדעי הרפואה, ובשלב הראשון דיברו על שני פרסים הומניים בספרות. הנה כאן זה, אני מסמנת את זה עכשיו, מחולק לפרסון, שזה מאוד מצא חן בעיניי, שיצר בשטח של ספרות את ה-most outstanding work, כן? המצוינות וההצטיינות בספרות לכיוון של ideal direction. אז אני אומר, פרס נובל בספרות, באמת על משהו שזה בהחלט לא תרומה במובן התועלתי, אלא כן תרומה לרוח האדם שהיא לא פחות חשובה. והפרס השני, שהיום נרחיב עליו את הדיבור, יהיה על הפרס
בשלום, שבעברית אומרים נורא קצר, פרס נובל לשלום, לעומת זה באנגלית זה מקבל, כפי שאתם רואים, הדגשה הרבה יותר ארוכה. ככה מתרגמים לאנגלית פרס נובל לשלום, שלוש שורות שצבעתי אותם כאן. אבל אם כבר נגעתי בנושא המגדרי והדגשתי שנובל היה מאוד זהיר והוא אמר שהוא לא מחלק את הפרס רק לגברים אלא לפרסון, שכולל גם גברים וגם נשים, אז מעניין לראות את הסטטיסטיקה של את הסטטיסטיקה המגדרית בפרסי נובל. אז את הסטטיסטיקה לגבי הפרסים המדעיים בפיזיקה, בכימיה ובמדעי הרפואה אני אשאיר לפגישה הבאה של השני לפברואר. יוסי, אתה רואה כמה אני עושה פרסומת כבר לפעם הבאה? אל תגיד לי שזה לא יהיה אותו קהל. אתם תבואו ויבואות. אז בספרות חברים וחברות, סך הכל פרסי נובל עד היום ניתנו ל-806 אנשים, אנשים ונשים, ול-23 ארגונים. אנחנו מדברים על 806 אינדיבידואלים שקיבלו פרס נובל במשך למעלה מ-100 השנים האחרונות, בחמישה תחומים החל מ-1903, 1904, ופרס נובל בכלכלה, שכאמור התחיל מאוחר יותר. אז בואו נתמקד רגע בנושאים שאנחנו מדברים עליהם היום. פרס נובל בספרות ניתן במאה השנים, ביותר ממאה השנים האלה, לרבים. אם אנחנו מדברים סך הכל על 800, אז אנחנו מדברים על מעל 150 אנשים. מתוכם כמה נשים? הימור. 12 נשים. ומה שמעניין, אני יכולה להקריא את השמות, השמות חלקם אנחנו בוודאי מכירים, ובטח היום נדבר על כלת פרס נובל לשנת 2009, שגם היא מצטרפת לנשים. לפניה ב-2007 קיבלה דוריס לסינג, ב-2004 קיבלה אישה, ב-96 קיבלה אישה, ב-93 טוני מוריסון, ב-91 נדין גורדימר, נלי זקסי מגנון ב-66, וכולי, אפשר ללכת אחורה. הראשונה שקיבלה ב-1909 הייתה מישהי שכולנו מכירים מספרי נילס, כן? סלמה אלגוף. וסך הכל, אם נסתכל על 12 נשים מ-1909 לראשונה עד 2009, זה בדיוק על פני 100 שנה, זה בערך אחת לעשור בממוצע. גוד ניוז, חברים. האמת היא שכפי שרואים אפשר לנתח את הסטטיסטיקה, ובשנים האחרונות המצב קצת משתפר, בשנים הראשונות זה היה יותר דליל, אבל בואו נראה, אולי תקוותנו תבוא מהתחום השני שנדבר עליו, מתחום פרס נובל לשלום. אז האישה הראשונה שקיבלה פרס נובל לספרות, אמרנו, הייתה ב-1909, פרס נובל לשלום הראשונה קיבלה ב-1905, והאחרונה קיבלה ב-2004, זה שיפט של 5 שנים אחורה. וסך הכל בשנים האלה, ניחוש, 12, במקרה זה יצא אותו דבר, תריסר כאן, הסטטיסטיקה לפחות ברמה הזאת נשארת. בין השמות שקיבלו פרס נובל לשלום, יש כמובן נשים שאנחנו מכירים את שמם, החל מאמא תרזה, דרך אחרות, אבל זה הסטטיסטיקה בערך. שוב, אנחנו מדברים באופן מובהק בשני התחומים האלה על הרבה פחות מ-10% נשים ועל תדירות ממוצעת של משהו כמו 1 ל-10 שנים. פרס נובל בכלכלה, חברים וחברות, כמה קיבלו? נשים? אחת. הנה הפתעה, את רואה? היית פסימית. אז פרס נובל בכלכלה השנה, ב-2009, פעם ראשונה ניתן לאישה, ואנחנו נשמע על זה בהמשך הערב. ואם חשבתם שהמצב בספרות, בכלכלה ובשלום הוא מצב קשה, הג'נדר בלנס, אז חכו מה קורה במדעים. במדעים, ואני ארחיב על זה את הדיבור בפעם הבאה, שוב, זה עוד טיזר, יוסי, אתה בסוף תיתן לי אחוזים. במדעים, בסך הכל, אם מסתכלים על נשים בפרסי נובל במדעים, חוץ מעדה שלנו, כמעט הכל זה משפחת קירי. זה מרי קירי ועוד מרי קירי והבת שלה, וזה הכל נשאר במשפחה. אז
מעבר לאנקדוטות הבעייתיות, שאומנם אנחנו רואים אותן בחיוך, אבל יש לנו בעיה עם זה, לנו בעיה כחברה, ובוודאי כחברה שמדברת על הערכים הבסיסיים שעליהם בנוי הפרס הזה, ערכים של שוויון, ערכים של צדק, ערכים של תרומה, ערכים של הומניות, אז יש לנו בעיה, אנחנו יכולים להיות אופטימיים. הקצב כן משתפר ויש תקווה, ואני מאחלת לכולנו שימשיכו לצאת פרסים ומצוינות ממדינת ישראל בכלל, ואולי גם מהאוניברסיטה הפתוחה. אז תודה רבה ושיהיה כאן ערב מעניין. בהצלחה.